כי ככה פשוט, איך אני אגיד לכם, ככה התאהבתי במירה דרך השירים. אמרתי, אני רוצה לקרוא את לוטוס. וכשהיא כתבה את השיר כולי הייתי צמרמורת, אמרתי, איך היא תיארה את הציור הזה שלי. אבל קודם אקרא לכם את השיר. לוטוס. ראשי אל ראשך, עוצם את עיניי. מילים שערמתי זדותיי. נשאו הניצים בשבעת מבטך. וכמו פקחת גופי, אכסדרה של נופים, הרים משתפלים. שכשוך נחלים, טעמם המתוק של המים. ואתה מזליף פסמים, בא בעת נרקחים, נפסקים פרחי הלוטוס, נמנעים, נגרים, צוף עינוגי אהבים. וכל אין מילים, מתרומם משאבים, וכמו המום מסתרים, כנפי מלאכים, חלומים, נמלים, אבקת זהבה מרצדת פרחי רגעים. זה השיר המדהים שלה. עכשיו אני רוצה לספר לכם על הלוטוס ולמה אני בוחרת במוטיב הלוטוס בציורים שלי. הלוטוס לפי התרבות של המזרח הוא היקום, הוא האל. כאילו, האל ברעם הנברא מתוך הלוטוס. הלוטוס מסמל את היופי, את הנשגב, את האלוהי. ומה אנחנו האנשים עלינו ללמוד מהלוטוס? ועל זה תיקחו כל אחד שהולך לביתו עם עצמו. הלוטוס שצומח מתוך הרפש, מתוך הביצה, והוא צומח למעלה, מעלה להיות פרח יפהפה. פרח נשגב ועליון וטהור וזך. מה אנחנו בני אדם למדים? אפילו שאתה בשיא השפל שלך, ואתה בשיא הכאב שלך, והחיים יתאכזרו אליך, קח את עצמך, תעלה את עצמך גבוה, למעלה, למעלה, כמה שתוכל. כי אתה הוא העוצמות של עצמך. והלוטוס חוזר בציור הזה, וגם פה, בציור הזה, הם צומחים מתוך הלוטוס. הם צומחים מתוך הלוטוס, זוג האוהבים האלה. והם מתרוממים למעלה כמו מלאכים. כמו מלאכי עליון, מן הגשמי, לרוחני, למיסטי, לעולמות אחרים. אנחנו בני אדם שנשאף להגיע ככה לעולמות עליונים, אל הרוחני הנשגב, כמו המלאכים. כמו שכנפי המלאכים הם עם זהב וכסף. וכשנגיע למעלה שמה לעולמות האלה, או על ידי דמיון, או על ידי מעשה, או על ידי מחשבה, אבק המלאכים יפוזר גם עלינו.